אהוביי. שומעים טוב? הוא אחראי לזה, ריצ'רד. חליבי, אהוב ליבי. מהיום נהיה סכמיר כזה, את הולכת לך בפסח ואומרת לי זה לא זה, את רוצה להיות איתי ואני סופרן ובולבן בלעדיי. לאן מכאן אליה? אני רצתי ואז הלכת עוד כמה סגר עליי, חשבו עליי, יד שמיים ועיניי, מובילים אותי אליי, כל הזמן מתפלל לאל שיחזיר לי אותך. מה נשאר לי?